שלום, שמי ליאור, ואני רוצה לעשות לכם היום היכרות וגם להמליץ לכם על ערכה מיוחדת שקניתי. זו ערכה לרכב, אבל לא רק לרכב. אני ממליץ אותה, ממליץ לכל מי שנוהג שאין לו ערכה כזו באוטו. היא פשוט ערכה מעולה שיכולה להציל אתכם בהרבה מאוד מקרים. זו הערכה, תכף נפתח ונראה אותה. היא נקראת Plan B. אני קניתי אותה דרך אתר וואלה שופס. היא עולה נכון להיום להקלטת, תאריך הקלטת הסרטון, שזה נובמבר 2016, עולה בסביבות ה-200-250 שקלים. אני מניח שאפשר גם להשיג אותה במחירים אולי זולים יותר. יכול להיות שהיא גם מופיעה בשמות אחרים באי-ביי או באלי אקספרס, אבל הרעיון זה אותו רעיון, פשוט תחפשו קאר סטארטר, ערכת התנאה מקצועית לרכב, זו הערכה. היא למעשה ערכה נקראת פלן בי, תוכנית ב', וכמו שאתם רואים שכתוב כאן 4x1, יש לה 4 פעולות שניתן לעשות. אז קודם כל, זו ערכה להתנעת רכב, לא צריך יותר להמתין לרכב שיבוא עם קבלים כדי להתניע לנו, ובוודאי לא להזמין במיוחד שירות חיצוני. בעזרת הערכה הזו אפשר להתניע את הרכב. היא משמשת כפאוורבנק, כספק כוח. היא משמשת גם הטענה לסלולר, והיא משמשת גם כפנס. זהו, זו הערכה. יש כאן הנחיות בעברית, וגם כאן יש קצת הנחיות מה, כיצד ניתן להפעיל אותה. אז בואו נפתח את הקופסה ונראה את זה הלכה למעשה. זה כל הסיפור. זה כל הסיפור, באמת ערכה מאוד מאוד ידידותית. אז ככה היא מגיעה, זו הערכה. בהפעלה הראשונית צריך להטעין אותה כמה שעות, ואני הטענתי אותה אפילו 24 שעות. אני מאמין שאפשר גם להטעין אותה פחות. כפי שאתם רואים, אני לחצתי כאן על כפתור ההפעלה, אז ברגע שלחצתי על כפתור ההפעלה, יש כאן את הנורות שכבר דולקות, אני מקווה שאפשר לראות אותן, אני נקרא את זה יתחבא. אז אני לחץ, זה אפיל שוב, שני כחולים ושני אדומים, זה אומר שהערכה כבר מוכנה לפעולה ומוטענת. יש לה כאן חיבור USB. חיבור USB, שזה גם הקבל שלו, מיועד למעשה בשביל להטעין טלפונים, גם להטעין אותה למחשב, ברגע שאני מחבר כאן, וזה הולך למחשב על מנת להטעין את הערכה. החיבור USB מיועד כדי להטעין טלפונים סלולריים וכלים אחרים. יש לה כאן חיבור למצד של הרכב, גם לו יש שני חיבורי USB, כך שלמעשה אתם יכולים להטעין את הערכה גם תוך כדי הנסיעה. אחת לשלושה חודשים, זו המלצת היצרן, אחת לשלושה חודשים צריך להטעין את הערכה כדי שהבטריה שבפנים תהיה מוטענת כל הזמן. אלו הם הקבלים להטענת הרכב, מחברים אותם פשוט מאוד לכאן, יש כאן חיבור, אז מחברים את זה בצורה כזו, וברגע שזה מחובר, אז הנה יש לנו כבר צפצוף, וניתן להטעין את הרכב, מחברים את השחור למינוס, את האדום לפלוס, וזה מחליף רכב שיבוא לעזור לנו להטעין. דבר נוסף שיש בערכה הזו שדיברנו עליו הוא פנס. יש כאן פנס, כדי להפעיל את הפנס נותנים כאן לחיצה, אני מקווה שיצליחו לראות את זה במצלמה. אז הנה זה הפנס, לחיצה נוספת יכולה לעשות גם אבהוב כזה, ולחיצה נוספת אבהוב קצת יותר איתי, לחיצה נוספת מחבה את הפנס. וזה סך הכל כל הסיפור של הערכה הזו, אני מאוד מאוד ממליץ עליה, היא פשוט ערכה מעולה שיכולה לעזור לכם ולהציל אתכם להמון שימושים, גם לטלפון אם אתם נתקעים בלי בטריה, אז פשוט זה תמיד יהיה איתכם ברכב ויוכל לעזור לכם ולהטעין. מאוד ממליץ, ביי ביי.